סגרו לי את הוואטסאפ, חסמו לי את היוטיוב, חסמו לי את הגוגל דרייב, חסמו לי את החשבון בפייסבוק או באינסטגרם, אני לא מצליח להיכנס לטיקטוק שלי, מישהו פרץ לי לטיקטוק. מה אני עושה? מה אתם עושים שהחשבון שלכם ברשת החברתית נחסם? אז הנה ההסבר. אני עורך דין גיא אופיר, אני שומע את המשפטים האלו מלקוחות שיוצרים איתי קשר פה במשרד ונמצאים במצוקה. אין להם עם מי לתקשר בתאגיד הרב-לאומי, אין להם יכולת להבין אפילו למה סגרו להם את החשבון, כי המייל שתמיד מגיע או ההודעה היא מאוד לקונית, לא אומרת שום דבר ואי אפשר להבין מה רוצים מכם. כמו גם התנאי שימוש ממש לא ברורים. אנחנו פה במשרד, אנחנו משרד עורכי דין, אנחנו מייצגים הרבה מאוד לקוחות שנסגר להם החשבון. אנחנו פותחים להם את החשבונות. לפעמים זה נעשה בתכתובת, לפעמים זה בהליך משפטי. אבל ברוב המקרים אנחנו מצליחים להעניק פתרון ללקוחות שלנו. את סטטוסים מצייצים, קיבלנו פסק דין נגד פייסבוק שחייב את פייסבוק להחזיר את הדף המפורסם עם 800,000 עוקבים. לאיילה בן גביר נחסם הוואטסאפ. מה עשינו? פתרנו את הבעיה ובית המשפט אמר את דברו בנושא. אלו הם מקרים ותיקים שאנחנו מטפלים בהם כל יום פה במשרד. אז אם אתם נמצאים בסיטואציה הזו, אני מבין, זה פגיעה קשה לא רק ביכולת שלכם לתקשר עם העולם, זה גם פגיעה בפרנסה, זה מצוקה מאוד גדולה, ואין עם מי לדבר בטיק טוק, בטוויטר, בגוגל, בפייסבוק, אין לכם עם מי לדבר. עצרו איתנו קשר ואנחנו נסייע לכם. תודה רבה ונשתמע, אני עורך דין גיא אופיר.